למרות שבתקופה האחרונה ביליתי אצל לא מעט רופאים והרגשתי שאני מוצאת את עצמי עבודה או חסרת אונים, דווקא ברגעים אלו אני פונה לספר תהילים, פרק ק' ומתחילה לקרוא בקול רם. קריאת הפסוקים הללו מעוררת בי תחושת חיבור עמוק לאלוקים. הדברים מתנגנים בתוכי וממלאים אותי באור ותקווה. בכל מילה אני מוצאת נחמה ובכל פסוק אני חווה את נוכחותו של השם. התהילים הופכים את הרגעים הקשים למרגוע והופכים את האפלה לאור, בדיוק כמו מגדל אור בימים סוערים. זהו המקור הבלתי מוגבל שלי לחוזק ואמונה, המזכיר לי תמיד שיש בידיי את כל הכלים להתמודד עם כל אתגר. הידיעה שהשם יתברך תמיד אוהב אותי ורוצה שיהיה לי רק טוב, מחזקת את אמונתי ומביאה שמחה גדולה לליבי. בנוסף, כשילדיי מתוקים מצטרפים אליי בשירה וריקודים, השמחה והאהבה בבית גודלים ומתעצמים.